היי חברים, אני רוצה להכיר לכם ספר שאני אוהבת באופן מיוחד. הספר הזה נקרא ה-ADHD שלי. כתבה אותו לאורה וולמר. זה בעצם מסע לעולם הפרעת הקשב והריכוז דרך אגדה והדרכה מעשית. אני כל כך אוהבת את הספר הזה בגלל שהוא קודם כל הוא מתחיל בסיפור לילדים. עם או בלי ההורים. שהסיפור הזה הוא פשוט נפלא בעיניי, כי הוא מציג כל כך כל כך כל כך יפה את העניין הזה של הפרעת הקשב. הוא מצליח להעביר את המסר דרך הסיפור, דרך האגדה הזאת, בדיוק בדיוק מה זה הפרעת קשב, איך היא באה לידי ביטוי, מה השוני שלנו לעומת אנשים שאין להם הפרעת קשב, וזה מאוד חשוב בעיניי להבין. כדי לדעת להתמודד טוב יותר בעולם. אז קודם כל מתחיל עם הסיפור הזה, ואחר כך, אחרי הסיפור המקסים, יש לציין, יש הדרכה להורים, והדרכה להורים ולילדים, שאין צורך לקרוא את הספר הזה לפי איזשהו סדר כרונולוגי מסודר מההתחלה ועד הסוף, אפשר פשוט להלעל בו, כל פעם להיכנס ולמצוא בו פנינים ודברים שחשוב לדעת, וכל קריאה בו מעשירה. ואני חושבת שהוא מאוד יעיל הספר הזה, כי הרבה פעמים גם להורים יש הפרעת קשב. וכהורים עם הפרעת קשב יש המון המון ספרים שאנחנו נורא רוצים לקרוא, שמאוד יתרמו לנו. אבל קשה לנו לקרוא ספרים. והספר הזה הוא נגיש. הוא פשוט, אפשר כל פעם לקחת אותו ליד, לתפוס כותרת, לקרוא קצת, וללמוד המון, המון המון. ובגלל זה אני חושבת שהוא כל כך נהדר. אני באופן אישי מאוד נהניתי ממנו, וגם הילדים שלי. ועד היום אנחנו משתמשים במושגים במשפחה מתוך הסיפור הזה, על ממלכת סדריה וממלכת בלגניה, שנהיו מושגי יסוד אצלנו בבית. ואני קניתי אותו באופן אישי למורות של הילדים שלי, כי אני חושבת שחשוב שיהיה בבית הספר, ספר כזה. וזהו, אני מאוד מקווה שהצלחתי להעביר לכם טיפ טיפונת ממנו. כי באמת ספר נפלא. ביי.